אנחנו עכשיו ראש חודש אדר. למה יש פה שמחה גדולה בחודש הזה? כי כתוב שבני ישראל בחודש אדר נפקחו להם העיניים אחרי 40 שנה, שהם זוכים לראות את גודל החסד והאהבה שהקדוש ברוך הוא השפיע להם 40 שנה. 40 שנה הם היו מורמרים. זה לא טוב, הוא לא טוב, זה... פתאום הבינו, וואו, איזה טוב השם. אז איך הם לא התמלאו כל כך שמחה? אותו דבר, אנחנו רואים, היהודים קיימו וקיבלו בפורים את התורה. עד אז תורה הייתה עליהם כמו הר, כמו גיגית, כמו כפו עלינו. פתאום אמרו, וואו, איזה מתנה נפלאה זה. שראינו שאנחנו לא חיות יער, על אחר בחד תחיה, ואנחנו לא עם נואף ולא עם עובד אלילים, עץ ואבן. פתאום הם הבינו איזה מתנה הם קיבלו. התפרצה כזאת שמחה ותודה לקדוש ברוך הוא. זה חודש אדר, אין הפקיחה. אדם פוקח את העיניים, אורה. הקדוש ברוך הוא פתח את החשמל, פתאום הוא רואה. איזה טוב, איזה ברכה. זהו, אנחנו בחודש הזה צריכים כל החודש הזה להיות מלאים בתודה, בברכה, לפקוח את העיניים, לראות איזה טוב השם. בזה תלויה הגאולה, ולפקוח את העיניים. חודש אדר, הוא תמיד צמוד לניסן, כי כשאתה פוקח את העיניים, בא לך ניסן, בא לך גאולה. יאללה, בהצלחה.